מוריי ורבותיי, פיוט לחג הפסח, לאל אדום וצח. יש חזנים שעושים על זה את הקדיש במשך החג. לאל אדום וצח יתגדל וכו'. פירטתי את כל הסוגים שאני מכיר באתר שלי, בדיסקים של גוגל, לוי סודרי, אפשר לראות שם. כאן אני אעשה רק את הפיוט עצמו. לאל אדום וצח. אני השתדלתי לומר אדום כדי שיהיה מלרע ולא יהיה אדום. זאת ההשתדלות שלי, המינימלית שאני משתדל לעשות, כדי להשאיר עדיין את הפיוט בטעמו. לאל אדום וצח, שוררו נשירים ביום חג הפסח, ומצות ומרורים, אור לחמישה עשר, בניסן ראש חודשים, יהיה ערוך לא יחסר, שולחנך מכל חפצים, תפילה קשורה, הלל עד גמירה, תחיש קל מהרה, הנה נה נה נה, לבל ישנו הנערים ביום חג הפסח, ומצות ומרורים. סליחה, שכחתי להזכיר שהפיוט הזה חיבר אותו רבי דוד חסין, שאנחנו זכינו להיות צאצאים שלו, ויש כאן את הספר של שיר ידידות של מסמך ישראל במקנס, אני קורא את זה במקור. גם צריך לשים לב שזה אקרוסטיכון, דוד חסין, כן? אני דוד צריך להיות כאן, צריך להסתכל על האקרוסטיכון, יכול להיות שזה לא דוד חסין פה, אקרוסטיכון שונה. מה זה אקרוסטיכון? לא אב אשתם פצו קבל. לא, אני לא רואה שזה אקרוסטיכון דוד חסין, זה חריג. דבר נוסף, יש אני חושב הקלטה של רבי דוד בוזגלו בעצמו ששר את השיר הזה. השיר הזה מכיל את ההלכות של ליל הסדר, כן, חסה, חזרת, ישאלו הנערים, תמזוג כוס שנייה, שלישית. כל זה הוא משלב כדרכם של אותם גדולים לתוך השיר. בבוא כל ישראל מאת פני אדוני יקדשו שם אל כמצוות זקני על כוס יין מזומן אחריו ברכת זמן ועל ברדי ארגמן ימין על סמולטרים ביום חג הפסח הנה נה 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 ומצות ומרורים גם את הדבר הזה תן אליו את דעתך לפתור בחוס זה ננה כוס שני הבא לך ובברכת זמנים תפתור כל עניינים הבאים משונים כאשר הורו מורים ביום חג הפסח
ומצות אומרים. הוא מתכוון כמובן שבברכת הזמן, שחיינו תפתור דברים חדשים שנמצאים בחג הזה, כמו שאנחנו עושים בהרבה מצבים, כן? תפתור את הדברים החדשים, כן? תחילת מצה וכיוצא בזה. ילך עמי בעוד יום כערה על שולחנך בהקר פס, כי זה היום ימי פרח הציל אותך, ומצות שלושה שמורות אם תמצא, הזרת היא חסה לענות עליהם דברי, אם ביום חג הפסח. ומצות ומרורים תחיל ליד חתירחץ, בלא ברכת הנטילה, כן? רחיצה ללא ברכה, דבר שטיבולו במשקה, פחות מכזית כרפס תעשה לו תבילה, ותברך בנעימה בורא פרי האדמה. ישאלך בנך, ישאלך בנך למה עושים אלה הדברים, וכולי וכולי. הוא די גדול. נאמר את הסוף. דוד אב, השם שלו היה דוד. דוד עבדך אהובך, בן לישי בית הל, בן לישי הלחמי, חסין קדוש ברוב טובך. הנה נה נה נה, תשלח, תשלח לעמי ולאומי, קיים את דבריך, כתוב על ידי מיך, נפלאות כי מצאתך. הנה נה נה נה, אז תתגם, אז תתגדל תוך ישרים, אולי חסר פה אות, ולנשמתך, ולנשמת יאמר, ולנשמתך יאמר, נשמת כל חי ראש התארים, ביום חג הפה, אסחו מצות ומרורים. חג שמח וכשר.